כן, אורן, אתה שומע אותי? 5, 4, 3, 2, 1. זה התמונה הראשונה שיש לנו ממך, יכול להיות? זה בטח שאני זוכר. כאן הייתי בן 13, אולי גם 12, משהו כזה. אני זוכר את החולצה הזאת, לא אהבתי אותה אגב. למה צילמו אותי ככה, אני לא יודע. לא אהבתי את החולצה הזאת, אני לא אוהב חולצות משובצות, מאז ומתמיד. אתה נראה פולני פה. למה אני נראה פולני? יכול להיות, אבל ככה הייתי בדיוק. אני הייתי ילד רזה, רגליים דקות, רזות, ובכל מקום שהייתי מגיע, היו שואלים אותי, מה, לא נותנים לכם לאכול בבית? לא אכלתם? לא הייתי ילד נורא סמטי. כל תקופת הילדות שלי סבלתי, הרבה פעמים אבא שלי היה לוקח אותי על אופניים, שיהיה משב רוח יותר חזק כאילו, כן. והיה צריך להוציא את כל הנוצות מהבית, ואסור שיהיה אבק בבית. הבית שלנו בכלל היה תמיד בית מלא בילדים. תמיד, כל השכנים, אנחנו לא היינו הולכים אליהם הביתה, הם תמיד היו באים אלינו. כשהיה לנו בית נורא פתוח. היו ילדים שהבית שלהם היה סטרילי כזה, ולא לגעת בזה, ולא לגעת בזה, ולא לגעת בזה, ולא לגעת בזה. זאת אומרת, היה בית פתוח. יכולנו לשבת על הרצפה ולשחק דמקה ושח ומונופול, שעות על גבי שעות. שום דבר לא עניין אותנו, לא אוכל. אני מדבר על כל השכנים, כל השכונה. פיגלה כזה ומדלה, וכל היו מגיעים אלינו. אז הבית תמיד היה מלא בילדים. כאן הייתי המזכיר הראשון של נווה אור. הגענו לנווה אור. הייתי מזכיר הגרעין. אני אגב, בדרך כלל הייתי משתדל להיות מסופר קצר. הספר היה מגיע הנה פעם בחודש. ואתה יודע איפה סיפרו את כולם. היה לנו הרי מקלחת משותפת של בנים ובנות. קלחתם ביחד? לא, אבל זו הייתה הפרדה של פח כזה. עם המון חורים אגב, היה אפשר להציץ וזה. והספר היה מגיע מבית שאן, ספר רומני, והיה מספר אותה. לפעמים זה לא לקח חודש, לפעמים הוא בא חודש ושבועיים. כאן לא הסתפרתי הרבה זמן, אבל כאן הייתי, זה בנווה אור, הייתי אז מזכיר. כשהגעתם פה, מה היה פה? מה היה כאן? מה ראיתם? פעם ראשונה שבאתם לפה, מה היה פה? זה היה בקיץ או בחורף? זה היה בקיץ, בתקופה הכי קשה של הקיץ. נו, ומה? מה חשבת? כולם היו בהלם. אנחנו באנו מהגושרים במסעית, ואנחנו היינו שם בסי למעלה, וראינו כבר את נווה אור. וגם בגשר למעלה כבר היה מאוד חם, אבל הייתה עוד רוח. הגענו הנה לכבשן הזה, כולם היו בהלם. אבל מה, הדבר הראשון שעשו, נכנסו לחדר האוכל ופרצו בריקודים. אני לא יודע איך זה קרה, איזה מין, באמת איזה מין, איזה כמיהה למשהו שאתה לא יכול להסביר אותה. מה, לא קיללתם? לא. תראה, הגברים שאלו כמה טרקטורים יש פה. מה שעניין אותם רק כמה טרקטורים יש פה. זה היה נורא נוכח, מאוד. אני, את התקופה הראשונה שלי אגב, כשבאתי הנה, הייתי מזכיר והייתי נויניק. אני הייתי משקה את העצים. כיוון שלא הייתה השקיה מסודרת, אז הייתי עובר עם צינור מים, משקה עץ, ומתפלל. מתפלל שמה? שהוא יחזיק מעמד עד להשקיה הבאה. זה אימא, כן. זה באיזשהו טיול, היה לנו איזשהו טיול. תספר איפה פגשת אותה. איפה פגשתי אותה? כשאנחנו שני מדריכים שילכו לצוד בנות. זה היה מושג. בהדסים התקבצה שם קבוצה של 8 בנות, 9 בנות ושני בנים. אתם בעצם מפה שלחתם ציידים לחפש בנות כן. היעד היה לחפש גרעין של בנות, משום שהיו כאן המון בנים והיו מעט בנות, זה באופן יחסי. ואז פגשת את אמא? ואז, כן, וכאן נפגשנו, כאן עם היקירותי, אני הכרתי אותה. ומה, אתה זוכר את הפגישה הראשונה? תראה, זאת, נאמר ככה, זה היה דבר שהוא היה בהתאבות. זה לא היה
כשבאתי לאמא קראתי ברך ואמרתי, נחמה, אני אוהב אותך. הלכנו יחד הרבה לטייל. היינו מאוד מקורבים, הולכים הרבה לטייל בקבוצות, וגם אני ואמא הלכנו לטייל בנפרד. ובשלב מסוים זה הפך להיות חברות יותר אינטימית, ואחר כך עברנו לגור ביחד. ומה, אתה זוכר ממה התלהבת אצלה? היא נורא מצאה חן בעיניי. בעיניי היא גם הייתה יפה. ואני בניגוד להרבה מאוד בנים שאוהבים את הצבע הבהיר, הבלונדיני, אני דווקא אהבתי בנות עם שיער שחור. כן. אז גם אמא הייתה, לדעתי, הייתה נערה מאוד יפה ואינטליגנטית. מאוד מצאה חן בעיניי. ומאוד אהבתי אותה. והלכת על זה? כן. אני נראה חיוור ולא יודע מה קורה לו. ממש... ואמא אתה חושב הייתה פחות בהלם? אני חושב שהיא הייתה יותר מאופסת. אני אגיד לך, הייתה לנו גם בעיה, אני עבדתי עד שעה לפני החתונה, ואחר כך באו אורחים, והיה צריך לטפל בהם, להראות להם איפה השירותים, ואיפה זה, ואיפה זה, ואיפה זה, פשוט. אני חושב שהגעתי לאירוע הזה, אני כבר הייתי ממש מפורק. תראה, יש אנשים שזוכרים את רגע החתונה שלהם כחוויה, כאירוע נורא מכונן, כזה דרמטי, מרגש. אצלי אני לא זוכר מעוצמת החוויה שהייתה צריכה כאילו להתרחש עליי, אני לא זוכר כלום, בלי חרות מוחלט. הנה, פה אתם נראים מחייכים. כן, לא יודע למה. הנה זה נכון. וזה? אני מתאר שזאת טלי. הילדים באו, זה היה תמיד גורם נורא משמח כזה, מאוד... אני חושב שזה כבר אורן. זה השולחן שאתה עשית? זה שולחן שאני עשיתי. כן, פה, אתה יודע איך אני יודע שזה אני? נו. כי פה אתה כבר השמנת. כן, אני רואה, לכן אני אומר, אני כאן כבר נראה... אהבו ילדים בקיבוץ? אני חושב שכן. אני חושב שכן, מאוד. לפי הגיל של אמא, אני חושב שזאת טלי. אמא חזרה לפה, ואחרי כמה זמן טלי הלכה לבית ילדים? מיד. אתה מגיע הביתה, המטפלת מקבלת את התינוק, ואתה כאילו גלגל שלישי בעגלה. אתה הולך הביתה, וכל פעם קוראים לך, בייביסיטר קוראת לך, או שמרטפית קוראת לך, או פעם לא היה גם פעמוני הזקה כאלה, אבל רצים לקרוא לך, תבוא להעניק וכולי, והילד בינתיים בוכה. זה לא היה דבר, תסתכל על זה בדיעבד, הייתה בזה מידה מסוימת של אכזריות. תגידי, אתה זוכר שהיינו בורחים הביתה בלילות? בטח. אתה ברחת בחורף. אתה בורח, פרצת קפצת מהחלון בגן הילדים, ובאת הנה בלילה לישון. ומה? ובאת רטוב לגמרי, השארנו אותך לישון, ומחרת החזרנו אותך חזרה. יותם היה בורח כל לילה. בסוף סיכמנו שהוא נשאר לישון בבית. מה חשבת עלינו, שאנחנו בכיוון של להיות בני אנוש, בני קיבוץ חדשים כאלה? לא, אני בכלל לא חשבתי ככה. אני הייתי משוכנע שהילדים הם יהיו צמודים לעץ שעליו הם צמחו. יותם מאחור ואתה מלפנים, נכון? כן. אתה זוכר שהיה לנו מין כיסא כזה לאופניים? כן. אתה מזכיר? אני מניח שכן. זה ברכת המזכיר? אני לא זוכר מה זה התמונה הזאת? זה אילן, לא? זה אילן, כן. את החולצה הזאת אני עוד זוכר. עם
העט? לא, העט הוא קבוע, אבל הייתה לי מין חולצה כזאת עם כתפיות כאלה, וכאן בתוך, כן, הכיס היה עם תפר כזה כפול. אני חושב שהיא עוד פה עכשיו. אוקיי. תלבשת ביום הולדת. זה הבית הישן שלנו. זה הבית הישן. כן. היי אלינור. חמודה. הנה, זה אבא שלי, כן. זה עם יותם. זה עם יותם. כן. וזה? גם יותם. זה כן. זה חולצה של בנות. כן, אבל זה יותם. זה הייתה לו חולצה כזאת. והנה סבא שלו, היה לו חיים. כן, נכון. אתה מתגעגע אליהם? לסבא, למיכאל. כן, מיכאל געגוע ענק. אבא שלי תמיד לפעמים הוא היה זועף ככה. אתה זוכר אותו בתור איש זועף? לא, בדרך כלל לא, אבל לפעמים הוא היה נורא כועס על דברים שקשורים לארץ ישראל. כל מיני דברים שהיו עושים עוולות, שבן גוריון היה עושה משהו, איזה עוול לפועלים או משהו. הוא היה גאה בך על זה שהלכת לביאור? כן, אני חושב שכן. בכלל, ההורים שלי לא היו נגד קיבוץ. מה הם חשבו על זה שאתה הולך פה? אני חושב שהם היו גאים, אני חושב שהם בכלל היו גאים בנו, בכל מה שעשינו. Alle Israeli wissen, dass ihre Sicherheit von der Schlagkraft ihrer Armee abhängt. Erst recht aber wissen das die Bewohner eines Grenzkibbutz, wie Neve Ur. Die Versammlung leitet der für ein Jahr gewählte Kibbutz-Sekretär Israel Reich. אז נדמה לי שהעיתוי של אסתר הוא לא הכי מתאים עכשיו. או שאסתר תוותר על הזכויות שלה בשטח האימהות. אתה 60 שנה פה? כן. מ-54, כן. אוקטובר 54. תכף 60 שנה בנביאור. כן, נכון. ועדיין כשאתה עוצם את העיניים, היית חוזר לבית שמה. כן. כשאתה עוזר, כשאתה הולך, שלח מבט אחורה, מעבר לכתף. וכשאתה מסתכל אחורה, במה אתה מתגאה? יש הרבה דברים שאני מתגאה בהם. קודם כל אני מתגאה, הדבר הכי חשוב זה בילדים שלי. וזה הנכסים הכי גדולים שיש. הילדים והנכדים. אחר כך היו כל מיני מעשים, הכל מורכב הרי מאין סוף של פריטים. אני הייתי מזכיר, הייתי מרכז גרעין. הדגשים המרכזיים שלי בחיים היו ברמה של ראייה ציבורית יותר מאשר ראייה פרטית. ועד שהגעתי לסיטואציה של המפעל, שנכנסתי לקטע הזה של המפעל, ואז כל מערכת גלגלי השיניים שלי התחילה לעבוד בכיוונים אחרים. כלומר, כל הפוטנציאל הטכנולוגי שבעצם היה טמון בי, הוא עבר, והוא היה כל הזמן, כל השנים, כולו עבר לרעיונות ולהשקעה באנרגיה שקשורה ביישומים טכנולוגיים של טכנולוגיית היציקה. לא מזמן היית ילד, העיר הייתה גם כן, אל המגרש של הגימנסיה היית בא ומצטיין. מאז העיר גדלה, ורק מקום בעד, ואולי הבן שלה מתחיל להזדקן. ואני רואה את הנכדים פורחים, כולם בריאים, כולם מחייכים, כולם. הדבר הכי חשוב זה שמחת החיים שלהם. זהו. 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 אבא, אתה יכול לחייך. כשאתה עוזר, כשאתה הולך,
שלח מבט אחורה מעבר לכתף.